זוהי זכותו הטבעית של העם היהודי להיות ככל עם ועם עומד ברשות עצמו במדינתו הריבונית. שמש איה אותה ארץ, איפה אותה שמש? אומרים ישנה ארץ עמודיה שבעה, שבעה כוכבי לכת צצים על כל גבעה. איפה אותה ארץ כוכבי אותה גבעה? מי ינחנו דרך יגיד לי הנתיבה? כבר עברנו כמה מדברות וימים, כבר הלכנו כמה כוחותינו תמים. כיצד זה טעינו טרם הונח לנו אותה ארץ שמש, אותה לא מצאנו. ארץ בית קיים אשר קולי על יסוד החלטת עשרת האומות המאוחדות נכנס כל אנו מכריזים בזאת נכנס על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל. היא מדינת ישראל. שלום לך תיבא, שלום לך אגיד, איפה הם הקדושים, איפה